אקולייף, תיירות ירוקה. ועכשיו אנחנו אומרים שלום למאורי הירש. שלום מיכל, מה קורה? בסדר גמור, מה העניינים? אני בסדר, בסדר גמור. אני שמחה לשמוע, ואנחנו ציינו בתחילת השבוע את יום האוקיינוסים הבינלאומי, ולכבוד העניין הזה את שולחת אותנו לנופשים על המים. נכון מאוד, מכל ההיבטים. אגב, יום האוקיינוסים, שזה יום שמעורר את המודעות לכל הסכנות שקיימות למקווה מים, למאגרי מים, לימים לאוקיינוסים, בחרתי באמת לספר למאזינים על הפלגות מיוחדות, וגם הפתעה קטנה בסוף. ושווה לחכות לסיום הפינה. אוקיי. בכל מקרה נתחיל מכאן, מישראל. יש כל מיני אנשים שאני מכירה שבוחרים לנפוש דרך הפלגה, וזה תמיד נראה לי כמו הרפתקה כזאת ארוכה, וכמה סבלנות צריך בשביל זה. אבל על הספינה עצמה, כשמפליגים, לא משנה עם איזו חברה זה קורה, הקונספט הוא פחות או יותר אותו דבר, אם זה ארוחות חגיגיות לאורך כל היום, והפעלות לילדים, וממש הזדמנות לחוות ים בצורה אינטנסיבית מאוד עד שמגיעים אל היעד. אם תהית מיכל, הפלגות מישראל יוצאות גם מנמל חיפה וגם מנמל אשדוד, לכל מיני יעדים בעולם, החל מיוון וכפריסין שזה קלאב, עד למלטה, סרדיניה, ספרד, צרפת, איטליה, קריטים, רומניה, בולגריה, סלובניה, ועוד ועוד ועוד. זאת אומרת, רק לפתוח את מפת ההפלגות שיוצאות מישראל, אני הייתי די המומה לאיזה כיפים זה מגיע ככל שהשנים עוברות. ואני חושבת שזה בטח נובע מאיזשהו רצון של התייר הישראלי להפליג ולגלות עוד מהדרך הזו של הים. ביקוש והיצע. נכון מאוד, בדיוק. ובחול כמובן בכלל העניין הזה הוא מאוד רווח ומאוד אהוב, החל מהפלגות בתוך ארצות הברית, אם זה מצפון אמריקה לדרום אמריקה, ואם זה כמובן ההפלגה שאני חולמת עליה מערכת אקולייף לאנטרקטיקה מארץ אש צילה, אז שזאת הפלגה מאוד מפורסמת שהיא בין המורכבות שקיימות. ולמה אנחנו כל הזמן אומרים מורכבות? מהסיבה שלמי שיש מחלת ים או כל רתיעה באשר היא מטלטולים של ספינה על מים, זה יוכל להיות חוויה מאוד לא קלה. אבל למי שרוצה לנסות לחוות בכל מקרה את העניין הזה, אני יכולה להמליץ ללון בתוך ספינה. מה זאת אומרת? איך זה נשמע לך, מיכל? איך זה נשמע לך? זה נשמע לי כמו משהו שהייתי שמחה אם המערכת הייתה מסדרת לנו טיול זוגי כזה. אוקיי, אז אגב טיול זוגי, כשאני הסתכלתי בהיצע הזה של אפשרות הלינה הזו, אני הבנתי שזה סיפור די צפוף. מבחינת המרחב שיש לך בפנים, אבל נסביר שלמי שסובל דווקא ממחלות ים וכן רוצה לחוות ספינות באיזושהי צורה, אז יכולה להיות הזדמנות טובה לעשות את זה. אני אתן דוגמה למשל למדינה באירופה דווקא, שמאוד מאוד מאוד מתחברת לעניין הזה, הולנד, במקום שנקרא הרלינגן, נמצא אחד מתוך שלושת המלונות המוזרים ביותר. מה זאת אומרת? יש בעצם רשימה כזאת שהתפרסמה, שכוללת בתוכה את כל המלונות הכי מוזרים, וכמובן שלינת הסירה תפסה את אחד משלושת המקומות הראשונים בדירוג הזה. מה זאת אומרת? אז זה גם מוזר, אבל זה מיוחד, וממש לינה על סירת הצלה, לא סירת גומי כמו שרואים בסרטים, אלא ממש סירת, כמו סירת משמר החופים כזו שבאה להציל אותך אם קורה לך משהו, ולמקום קוראים Lifeboat Hotel בהרלינגן שבהולנד. רק צריך לקחת בחשבון שהמיטה והשירותים, ממש האסלה, נמצאת ליד הראש שלך כשאת הולכת לישון. אז זה פחות נחמד, אבל החוויה עצמה היא ממש לישון בתוך סירה. זה ממש שימוש חוזר לכל דבר, למי שרוצה לחוות את זה בטיול שלו, וגם אוהב סירות וים וכולי, ולא יכול כי יש לו מחלת ים, או סתם כי הוא לא רוצה להפליג, אלא באמת לקחת נופש, ולחשוב שהוא נמצא בתוך סירה. אז זו הזדמנות לעשות את זה. בלי קשר מיכל, אני רוצה להציע למאזינים שלנו וגם לך להיכנס לאתר מאוד נחמד, גם הוא הולנדי, כפי שהסברתי, כנראה זה מאוד אהוב עליהם שם. אתר שנקרא houseboathotel.nl. אוקיי. NL. NL. בדיוק. ושם פורסים בפנייך את כל אפשרויות הלינה בתוך סירה, ספינה, lifeboat, whatsoever, שנמצאות ברחבי הולנד, ושווה להציץ. ואם אתם רוצים להתכונן, לכו שנו לילה אחד בתא השירותים בבית שלכם, לראש צמוד לאסלה, ואז תדעו איך זה. זו גם אופציה. מאורי הירש, אני חושבת שאנחנו נארגן לנו איזו הפלגה על חשבון ההפקה לארץ האש לשתינו ביחד. אני אשמח. תני לי התראה של איזה חצי שעה, אני ארגן איזה תיק ואני אגיע. בסדר. אז אנחנו נדבר גם בשבוע הבא. גם בשבוע הבא. יאללה, ביי. ביי.